אקולייף. איתי מרקסון, שלום רב. מיכל כספי, שלום רב בחזרה, מה העניינים? בסדר גמור, אתה מביא לנו כמידי שבוע ידיעות ירוקות מסביב לעולם, ומה בפיך הפעם? אז זו הפינה של ידיעות ירוקות מסביב, כי אני לא הכנתי את עצמי בכלל. אז לא משנה. טוב, אחד באפריל בכל זאת, את יודעת. נחמד. מה העניינים? בסדר גמור. שעת כדור הארץ. סנון הזה. כן, נו, כמוך כולנו. כן, שעת כדור הארץ הייתה ביום שבת, אנחנו לא השתתפנו. נכון, שעת כדור הארץ 2014, צוינה ב-29 במרס בשורה של אירועים פומביים ופרטיים ברחבי העולם. זה מיזם נזכיר שהחל בשנת 2007 כיוזמה פרטית של אוסטרלי אחד בשם אנדי רידלי. כיום היא למעשה סוחפת אחריה אלפי ערים ברחבי העולם במאות ארצות שמקבות את האור לשעה אחת במוצאי שבת האחרונה בחודש מרץ. לפי הדיווח בסוכנויות הידיעות, השנה קיבלו את האור מיליוני בני אדם בכ-150 מדינות, ובהן כ-7,000 ערים, שזו כמות יפה מאוד, וזו כמות שעולה גם מדי שנה. גם ברשות הפלסטינית, אגב, קיבלו את האור לשעה אחת לפי הסרטון של היוזמה הבינלאומית, אז אפשר לברך גם אותם על זה. והמיזם השנה, נספר, אימץ את הוליווד כדי לעשות עוד קצת נפשות, כמו שאומרים. את יודעת, שיתופי פעולה כאלה, אי אפשר להתעלם מהעובדה שהם גם קצת, כן. אז הם בחרו בסרט ספיידרמן 2 כדי לקדם את האג'נדה. הבחירה בגיבור על לא הייתה באמת מקרית, ככה זה נשמע בסרטון שהם הפיצו לפני שעת כדור הארץ. We're pushing a button for Earth Hour to let everybody know that, hey, it's time to conserve, protect, and enjoy this planet that we have. For us, Earth Hour is an hour of inspiration. But beyond that, the idea is when you see that hour happening around the world, you get this idea that together, that collective effort אז שני הקולות שאנחנו שומעים שם, ג'יימי פוקס פותח ואומר, אנחנו לוחצים על הכפתור, הוא אחד מכוכבי הסרט כמובן, ספיידרמן 2, אנחנו לוחצים על הכפתור כדי לידע את כולם שזה הזמן לשמר, להגן וגם לענות מהעולם שלנו. אנדי רידלי, יוזם העניין הזה, מוסיף שעבורם זו שעה אמנם של השראה, אבל החשיבות הגדולה היא שביחד המאמץ הקולקטיבי של בני האדם מראה שאפשר לעשות שינוי. כלומר, את מחבא את האור, אני מחבא את האור, עוד מאות אנשים, מיליוני אנשים מחבאים את האור, ואנחנו עושים הבדל. כלומר, צורכים הרבה פחות אנרגיה, וזו השורה התחתונה. בישראל נספר שעת כדור הארץ נדחתה כמעט כבכל שנה לתאריך כרגע לא ידוע. אנחנו כמובן נעדכן כשיסגר התאריך הזה באופן סופי. טוב, בשנה שעברה זה היה ביום כדור הארץ, ב-22 באפריל, אולי גם השנה? ספקולציות, ספקולציות, ספקולציות. תשמע, כמי שעובדת בתוכנית אשר מטרתה היא לקדם דברים טובים עבור כדור הארץ, אז כן. אז אנחנו מצביעים בעד. כן. נעקוב כמובן ונעדכן. בשורה מצוינת ללוויתנים. בית הדין הבינלאומי בהאג, שאנחנו בדרך כלל מכירים בהקשרים ישראליים לא נעימים במיוחד, אז הוא פסק אתמול פסיקה תקדימית נגד תוכנית ציד הלוויתנים ג'פרה 2, קוראים לה, ציד הלוויתנים היפנית. זו התוכנית של היפנים שצדים ליד הקוטב הדרומי מדי שנה עשרות פרטים בסכנת החדה, אז וזה קורה סמוך לאנטרטיקה, וכמובן שנאבקים בהם האוסטרלים בעיקר, דרך אגב. האוסטרלים הם אלה שעתרו גם לבית הדין הבינלאומי בהאג. כל הצייד שנעשה שם, מספרים היפנים, הוא למטרות מחקר. אוקיי. אני לא יודע עד כמה זה נכון. איזה מחקר? מה הם חוקרים? אני לא יודע. כמה רוע אפשר לבלוע? כמה רוע אפשר לבלוע, כנראה. תשמעי, זו סחורה לכל דבר בעניין ועניין, למרות שהם טוענים היפנים, וגם נכון, הם צמצמו את הצייד בשנים האחרונות בגדול, וצייד מסחרי כבר לא מתקיים לטענת היפנים, אני לא יודע עד כמה זה מדויק, אבל המדינה מאשרת את הצייד כי לכאורה למטרות מחקר. אוקיי. נספר, גרוע אפילו יותר, שכל זה קורה באזור שהוגדר כבר בשנת 1994 כשמורה, על ידי הרבה מאוד מדינות שחתמו על עצומה. היפנים כמובן לא חתמו, והם צדים שם. החלטת בית הדין התקבלה בתשואות של פעילי סביבה, ובפרט בקרב קהילת הסי שפרדס האוסטרלים, שאנחנו מדברים עליהם המון. הם נלחמים פיזית בים בציידים היפנים. מזכירים שהיום, שבשנה שעברה, אמר שגריר יפן בארצות הברית, אני מקווה שאני אגיד את שמו נכון, קיניצ'ירו סנסה, הוא אמר שארצות תציית להנחיות של בית הדין הבינלאומי בהאג. ככה הוא נשמע במפגש בלוס אנג'לס שבו שאלו אותו על העניין הזה. So at this moment we are waiting for this court decision, whatever the decision might be. I think the Japanese government is faithfully to follow the decision, and beyond that אז אומר סנסה, שגריר יפן בארצות הברית, אנחנו ממתינים להחלטת בית הדין הבינלאומי בהאג, ויפן בעיקרון, ממשלת יפן תקבל את החלטתו, הוא אומר, כאינדיבידואל. הוא
מספר, אני אוהב לוויתנים ואין סיבה להרוג אותם, כך שגריר יפן בארצות הברית, אבל זו היסטוריה ופוליטיקה, הוא אומר. ככה, קבל עם, הוא מגלה לעולם איך הדברים עובדים. אנחנו נעקוב כמובן ונראה אם ההחלטה בהג אכן תגרום ליפנים להפסיק לחקור בשר לוויתנים ולהשתמש בו כסחורה. בקצרה לסיום, כיבוש חצי האי קרים בידי רוסיה, העסיק ומעסיק את כל העולם. מי ששהה על אי בודד ולא יודע, אז רוסיה סיפחה את חצי האי קרים מאוקראינה, וביחד עמו גם שלל צבאי מאוד גדול, בסיסים וכיוצא באלה. ביחד עם איסוף השלל הצבאי במגוון אתרים, חייליו של פוטין מצאו אוצר קטן ודי גדול, okay. שאולי מוכיח כמה רוע אפשר לבלוע בסופו של דבר גם כן. הרוסים תפסו את היחידה להכשרת הדולפינים הצבאיים של צבא אוקראינה. בדיוק. לפי הדיווח בטלגרף, הדולפינים שם מאומנים לאתר מכשולים ופצצות ימיות, לתקוף צוללנים או להתפוצץ על מטרות אויב. היונקים האינטליגנטים האלה אומללים במיוחד. אין מה להגיד. טוב. עצוב. חבל. נכון. איתי מרקסון, תודה רבה. תבוא גם בשבוע הבא, בסדר? בכיף. יופ. עם בשורות טובות. כן.